דקה 4-5 בוטו, פעם ראשונה. כאילו פעם ראשונה באמת. כי אני משחק גרוע עם שאר הדברים. טיפי אני תמיד צמרה או שאני לא משתמש בכלל. אצלי... משליך, אתה קו בטירוף. תשמע, הפאסיב שלו הוא מטורף, אבל זה יכול לעבוד גם לרעתו בלי, נגיד. גיא, הבן שרמוטה! שמת את הוורדים ודי, יא בן זונה! איזה בן זונה, גיא? היה בן אלף זונה, יא בן...